רונן אמר לנו ללבוש חולצות כחולות. אני לא לובשת את זה, זה נורא גדול עליי. די כבר, נמאסתם. רוצה להפוך אותנו לזונות של מתנ"ס מעלה יוסף. אני לא מוכן לקחת שום חלק בזה, אתה שומע אותי מורדי? מה קרה? מה קרה? אז שפכו עליך לבן. הנה לבן! עוד לבן, מה קרה? עוד לבן. הלו לימון. הלו רמי, אפשר להחליט איתך איזה מילה? יש לך מילים להחליט? האמת שיש לי כמה מילים טובות מאוד. מה, תגידי, לימור, זה מניחה? לא, לימור זה ממיקרוב. מה זה רמי? רמי זה שם תימני נפוץ מאוד. טוב, אני הולך לעשות גרפיטי. אוקיי. השף יקירי, השף יקירי, השף יקירי, השף יקירי, יקירי רמי, השף יקירי, קאט! רותם בונונף! קאט! הייתה תולעת במילקי גם אך זה היה מזמן. איזו מין שלווה ולא עושים שום דבר, איזו מין שלווה ועוד שבוע עבר. ציץ, תגיד, שמעת פעם שיש עולמות אחרים מהעולם שלנו? היי, איפה אנחנו? אני חושב שאנחנו בחלל. ביצה! עוד אחת! מה קרה? מה קרה? רגע. זה הבודניק שלי! גם את השם לקחת לי! אז זה הבית שלנו. אנחנו גרים במושב מעונה, שבגליל המערבי, ובואו אחריי. היינו בגרים וגרנו את היחד, קומונה מופלאה, שרורים מטורפים וציפציפה מקלפה. אתה מסוג אחד, אני זוכר שעשיתי תפקידה. כדבר הזה כדבר באדמה שבגלים כל הארוחה, את שלומי רפי כמה ואתה כמה לאתה. מדבר במסעדה ושם פגשת את רמי, השפע מהולל בולט בקשקבה, מחתקים אליי ועשו קצת איזה מזל. לימור ורמי אכן כאן מאחלים אושר התרגשות וילדים קטנים, שמחה ואהבה עוד הרבה שנים, עם מי החתולה ועוד כמה רגעים ועוד כמה קעקועים. לומדים ליד סנטר, לומדים לשיר ביחד,
אני זוכר, כן, כשבאתי לבחינות הכל נשכח, כן, מילים ומנגינות. ואז חשבתי, כן, שהכל אבוד, שאין לי שום סיבה